אני רוצה לשתף אתכם ולספר לכם שלאחר שהתבשרנו, לאחר הנאום של אבו מאזן באום, שהוא בא שמוצאו מהיבוסי, בכלל רציתי להמליץ לחבריי להחליט בסופו של דבר מה המוצא האמיתי, האם זה היבוסי, הפרוסי, החיטי, כל אחד שיחפש את המקורות שלו ואת האבות שלו. אבל יש כאן חברה, יש כאן איזשהו גוף פלסטיני, Middle East Monitor, שפתח חברת נסיעות לחברי הכנסת שלנו מהרשימה המשותפת. ואנחנו יודעים שגם אבו מאזן מוזמן לוועידה בלונדון, כנראה שבלונדון הייאוש הוא יותר נוח, מה שנקרא, והוא בא כדי לדבר על הנושא של ירושלים. ירושלים שלהזכירכם מעולם לא הייתה בירה של אף מדינה אחרת, זולתי ישראל, ומדינה שמי שמתיימר שתהיה לו מדינה, עם שמתיימר שתהיה לו מדינה, לא יכול לדרוש בירה של מדינה אחרת. יש עוד הרבה סיבות, אבל אני לא אחזור עליהם כאן. הדבר הנוסף זה גם גוף שתקשורת הזה שהזמין אתכם, וגם חבר הכנסת ג'בארין שביקר בבולגריה, בשגרירות הפלסטינית. בכלל יש שגרירויות בכל מקום. חבל לא לקחת את הכסף ולשלם חשמל בעזה, כדי שאנשים לא יסבלו שם באמת ממצב הומניטרי לא כל כך טוב, בגלל שעם הכספים עושים תעמולה פלסטינית. אז יש את ביראווי ויש את הקרן הבריטית שהוכרזה כהתאחדות בלתי מותרת ברשות אברהם יואיט, ויש את חברת הכנסת זובי שנסעה ביולי 2016 גם לבריטניה במימון של קרן פלסטינית. כל הקרנות הללו עושות דה-לגיטימציה למדינת ישראל, עובדות מתוך הכנסת יחד עם חברי הכנסת נגד המדינה, גם בדלגיטימציה. אבל מה אני רוצה לומר לכם, שמה שאהבתי בלוז של הכנס הזה, זה לראות את רשימת המשתתפים, ותחת שמו של חבר הכנסת טיבי הופיע כנסת ישראל. זה לא יעזור לכם. תודה.